יחצן, מה הוא אומר? מה קורה, נשמה? יחצן, מה הוא רוצה? בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. גבר! אתה בא? הולכים לאור. גבר! גבר! ממי, מה קורה? בוא אליי, תביאי חברות. מה יפהפייה? מה שלומך? לא, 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 לא התקשרתי בשביל זה. בואי אליי, בואי אליי, בואי אליי. מה קורה תותח? מה קורה שואל? מלך! בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. מלך! מה קורה? אתה רוצה שאני אקרא לך מלך? אתה רוצה שאני אקרא לך שואל? אתה רוצה שאני אקרא לך מה? בוא אליי. מה קורה כפרות? ספסי לי כשאת בכניסה, אני אבוא להכניס אותך. בואי אליי. ממי, זה חשוב לי השבוע. בואי אליי. גם היא באה, בטח. גם הוא בא, בטח. גם הם באים, בטח. גם היא באה, בטח. בטח, בטח. מה קורה, נשמה? מה קורה, מלכה? מה קורה, חמודה? מה קורה, יפה? יהיה אש, בואי אליי. בואי אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בואו אליי. בבקשה, בואו אליי, בבקשה. בואו. לא, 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 לא טוב שם. בואו אליי. אל תסתכלו לשם, אל תסתכלו לשם, אל תסתכלו לשם. בואו אליי, בואי אליי. לא טוב, בואו אליי. כן. אני אכניס אתכם. מה, יום הולדת? יום הולדת יש פעם בשנה. בואו אליי. מה הולך? לא תופסים אותך. This is a Fat Records production. נשמח לראותכם בין אורחנו. יהיה בן זוג.